טוב לכם, שבע עכשיו, ערב טוב גם לחברי הפאנל שלנו, אמילי מואטי, יזהר שי, עורך הדין אילן בובך ונועם פתחי, מיד נהיה גם עם הכתבים והפרשנים שלנו בשטח אחרי הפיגוע שאירע היום בצפון השומרון. אבל קודם כל, אנחנו פותחים בתחקיר הפיגוע בגבול מצרים שהותר לפרסום זה עתה. הנה דברים שאמרו הרמטכ"ל ואלוף פיקוד הדרום. ערכנו תחקיר נוקב ומעמיק מתוך אחריות המפקדים לשמירה על הביטחון ועל חיי פקודיהם. מצאנו גם תקלות ופערים מבצעיים ופיקודיים, נלמד אותם, נתקן ונשתפר. חשוב לי לומר שבתוך כל התחקיר לא מצאתי כשלים ערכיים או כשלים נורמטיביים, היו פה הרבה כשלים מקצועיים, חובתנו ללמוד מזה. אומרים עכשיו ערב טוב לפרשננו הצבאי, רועי שרון. עוד כשקרה הפיגוע הנוראי הזה, היו שאלות באולפנים, שאלות שכולם שאלו. היום מתפרסם התחקיר, יש תשובות? יש תשובות לרוב השאלות. מסתבר שרוב השאלות גם שאלינו בימים הראשונים, זה היה די ברור. התחקיר הראשוני די קלה למה שבסוף התוצאות הסופיות. נתחיל קודם כל במסקנות האישיות. מפקד חטיבת פארן הודח מתפקידו. קצין בדרגת אלוף בשני, אני לא מצליח להיזכר מתי פעם אחרונה, בטח לא ב-20 שנים האחרונות, מפקד חטיבה בצהל הודח מתפקידו על אירוע מבצעי, מפקד הגדוד, גדוד ברדלס, ינזף, וקידומו יתעכב, יעוקב במשך 6 שנים, וגם מפקד אוגדה 80, ינזף על האחריות שלו, שם נעצרים הצעדים הפיקודיים, ובאמת רצף שרשרת של תקלות, בראשם השערים האלה, השער שדרכו נכנס המחבל, השוטר המצרי, זה שער שהוא היה סודי, הלוחמים בעצמם לא ידעו על קיומו של השער הזה, אבל המצרים בוודאי לא אמורים לדעת על זה, בטח לא בדרגים של השוטרים שמסתובבים שם במרחב הגבול, אבל אותו מחבל כן ידע על קיומו של השער. ויודעים להגיד בתחקיר איך הוא ידע? לא, זה משהו שבצבא דורשים הסברים מהמצרים איך הוא נחשף לקיומו של השער הזה. הוא הלך בערך 5 קילומטר, הוא צעד, הוא חצה את הגדר, פרץ את השער הזה, הזיכוני מפלסטיק, עשה שם מסלול ארוך של 5 קילומטר, כשהוא הגיע לעמדה לא צמוד לגדר, אלא במאונח אליה, הוא הפתיע את הלוחמים. בצהל אומרים שהלוחמים כן שמרו על הנהלים, אף אחד שם לא ישן, היו כל מיני שמועות שהלוחמת מצאו אותה ישנה בסקש, היא לא ישנה ככל הנראה, ולא הייתה ולא נמצאה בתוך הסקש. עשו איתם בדיקות, אבל הבדיקות האלה גם לא היו בקשר, הם היו בטלפון. יש שם, זה אחת התקלות שעולות שם, שהם עלו לעמדות עם פלאפונים, בניגוד להנחיה הברורה. ואת בדיקת הקשר שעשו איתם בערך בשעה 4, זה היה שיחת טלפון. זה לא היה בקשר, ככה שהמפקדים ידעו על זה שהלוחמים נמצאים בעמדה עם טלפון ולא עם... יכול להיות שיש כל כך הרבה שעות שבהם אמרו איזה 5 שעות עד שהמפקדת הגיעה שם לשטח ושם לא היה קשר, אז גם בטלפון לא היה קשר? לא ניסו להתקשר אליהם. כשהמפקדת התקשרה, הקצינה התקשרה אליהם ב-4, היא דיברה עם אורי לוז, זכרו לברכה, והוא אמר לה, הכל תקין. אחר כך, כל שעה, החמ"ל צריך לבדוק, או הלוחמים צריכים לבדוק, אם הם לא... תגיד, דיברו גם על משך שעות השמירה, משך המשמרת. דיברו על זה שזה כן. המון זמן. יש לזה התייחסות בתחקיר? כן, בטח. המפקד האוגדה החליט לפני כמה שבועות שבמשמרות של 12 שעות, החל מרדת החשיכה, הוא דורש 4 לוחמים בעמדה, ולא 2. מה שמטריד אותי שאתה אומר, שקיבלו את ההחלטה הזאת עוד לפני שהיה הפיגוע. זאת החלטה שלא יושמה? זאת אחת התקלות בתחקיר, שההנחיה של מפקד האוגדה לא מומשה שם. היו צריכים להיות שם 4. עכשיו תגידי, יכול להיות אם היו 4, זה היו 4 הרוגים. אבל יכול להיות גם שאם היו 4, אז מישהו היה משיב באש, והיה שם קרב, והייתה הסתערות, והיו מצליחים לחסל את המחבל. ודבר נוסף, עוד תקלה שעולה עכשיו, שזה שגיאה. זה לא כשל של זלזול ברורות, אבל כשהקפיצו את הגששים, אחרי שכבר זוהתה החדירה, אז הגששים הלכו על העקבות והודיעו למפקד האוגדה, היה מחבל, אבל הוא חזר לשטח מצרים. מפקד האוגדה בסוף מקבל החלטה, לא, המחבל כנראה בתוך שטח ישראל, ואנחנו הולכים לחפש אותו, והקפיצו את כל הכוחות עד לרגע התקרית. אלוף משנה שהודח, הוא זה שהיה מעורב שם בתקרית, הרי היה אלוף משנה שהגיע כן, ו... הוא חיסל את המחבל. המחת שהודח הוא המחת שחתר למגע בסוף התקרית, והוא בעצמו חיסל את המחבל. אז מה הוא מודח בעצם? על כל רצף התקלות האלה שהיו תחת אחריותו, הוא מפקד הגזרה. רועי שרון, פרשננו הצבאי, תודה רבה. עכשיו מצטרף אלינו אלוף במילואים איתן דנגוט, לשעבר מתאם פעולות הממשלה בשטחים. ערב טוב לך.
ערב טוב, קרן. יש לנו נטייה לחשוב שגבול שלום זה גבול שקט, והנה הגיע הפיגוע הזה והתחקיר הזה בעקבותיו, מההיכרות שלך עם המערכת הצבאית, כמה המסקנות האלה ייושמו בשטח? קודם כל, מסקנות כואבות, כי בראש ובראשונה הם באו לאור כשל ואובדן של שלושה חיילים, לוחמים, בצבא הגנה לישראל, וצריך את זה לזכור, כך שהכאב הוא פה מצטבר, מעבר לעובדה גם של כשל במניעת הכניסה של אותו מחבל לתוך שטחנו. עכשיו, השאלת שאלה מאוד נכונה, ובמסקנות של רועי הוא נגע בהן, ואפשר לראות פה שהייתה פה איזו הולכה של גבול שעוסק 24/7 בבעיה הזאת של ההברחות והסמים, ההשתלטות במרכאות שלו על התפיסה ועל החשיבה ועל ההרגלים שהם צריכים להיות הרגלי פחה בראש ובראשונה. אז אם את שואלת אותי, כמעט בכל סעיף, אותה סעיף שפה מדובר, מעבר לתיקון המיידי בגזרה הספציפית הזאת, אני חושב שנדרשת, וצהל עושה את זה, והוא יודע לעשות את זה, העברתה לכלל הגזרות. כל מפקד ברמת השטח שאחראי על בט"ש, לא אף דווקא גבול, צריך פה, יש לו הרבה מאוד לקחים ללמוד, וגם יגיעו בוועדה נוספת שעובדת על נושא של בניין הכוח של אותם ארבעת הגדודים המעורבים שעושים עבודת קודש בגבול מצרים, שניים, בעיקר סמים, וגם בגבול ירדן. האם נכון להמשיך להכשיר אותם בתצורה כזאת? איך להמשיך לאמן אותם? כי המערכת בשלב זה עובדת. הדבר המרכזי פה שאיתו פתח רואי זה החדירה לגבול, שם הייתה צריכה להיות נקודת הצירה ברורה. ושם אנחנו רואים פה מספר כשלים. מי היה שותף לאירוע הזה? מי ידע בכלל היה על הקיום של זה? את אמצעי הטכנולוגיה, מה עשה העובדה שהיו איזה שהם רעשים של נגיעות בגדר? צריך לזכור, אנחנו אחרי לילה של שיא, של סיכול הברכה גדולה שהייתה, שיכול להיות יצרה איזושהי תגובת שרשרת בתודעה. דברים שאסור שיקרו, ואנחנו רואים פה תחקיר פיקודי, מקומי, של מי שנושא באחריות הזה, אותם מפקדים, ואת רואה פה שהנגיעה לצערי, ואי אפשר גם מלבד כמובן חיי אדם, הנגיעה האישית בשלושת המפקדים הבכירים, של אותה גזרה כנושא אחריות לכל מה שדובר פה. כן, איתן, תישאר איתן, אנחנו רוצים לעסוק גם בפיגוע שהראה לפני מספר שעות בצפון השומרון. מחבלים פתחו בירי בשני מוקדים ופצעו חמישה ישראלים. הדס גרינברג כתבתנו, את נמצאת בזירת הפיגוע. נכון, ערב טוב, קרן. אנחנו כאן במעבר ריחן. לכאן בעצם מגיע לפני בערך כחמש שעות, ממש כשהתחיל הפיגוע, האזרח תושב מבוא דותן, מנחם אורדמן, בין ה-33. הוא נפצע מרחק של קילומטר, בערך קילומטר וחצי, כאן, פנימה מהמעבר. אחרי שהוא נפצע, הוא מגיע לכאן. מכאן בעצם הוא פונה על ידי כוחות מד"א לטיפול בבית החולים הלל יפה בחדרה. אבל איך מתחיל בעצם הפיגוע הזה, קרן? הזכרתי צומת האפס, מרחק בערך של קילומטר וחצי מאיתנו, שם חוליית המחבלים מגיעה לראשונה, יורה לכיוונו של תושב מבוא דותן מנחם אורדמן, היא פוצעת אותו וממשיכה בנסיעה לכיוון מבוא דותן. בערך באמצע הדרך הם מאתרים שם את רכב הסיור של המשטרה, פותחים לעברם בירי, צרורות של ירי לפי הכוחות בשטח, מעל 10-12 כליים לפחות שפגעו ב רכב שגם ראינו תמונות שלו במהלך, אולי גם עכשיו נוכל לראות במהלך הערב הזה, כל הכלים שפגעו בין היתר בשמשה הקדמית, כן, של הרכב. בזמן שארבעת החיילים יושבים בפנים, הם מיד מתחילים לבצע ירי לעבר המחבלים, וכל זה קורה תוך כדי מרדף לכיוון הכפר יבד. באיזשהו שלב, ממש סמוך לכניסה לכפר יבד, שם עוצרים החיילים, כולם נפצעו, שלושה במצב קל, אחד במצב בינוני, הם פונו לקבלת טיפול כאמור בבתי החולים, גם ברמב"ם וגם בהלל יפה. תודה רבה, דסה. ורק נציין, אם אפשר, לסיום, קרן, שעדיין מתבצע מרדף כאמור כאן בכפר יבד הסמוך אחר המחבלים. רועי שרון, תודה, דסה גרינברג. רועי שרון, איך זה נראה עכשיו המרדף הזה? האמת שהמחבלים הצליחו לברוח, למרות שהלוחמים של סיירת צנחנים השיבו אש. המחבלים הצליחו לברוח לתוך הכפר יבד. הכפר יבד, צריך להגיד, יש לו, אני לא יודע כמה כניסות, אבל יותר מ-10 כניסות שונות, ככה שלא יעזור, גם היה שם איזה כוח סטטי שעומד. זה מרחב שיש בו המון המון כפרים פלסטינים ומעט מאוד יישובים ישראלים, ולכן גם מעט מאוד תנועה של כלי רכב ישראלים.
כוחות צהל שפועלים שם בחודשים האחרונים, פועלים, ויש מאות סיכולים בשנה האחרונה של פיגועי ירי, אבל כמו שאנחנו רואים, למרות הפעילות ההתקפית של צהל ושל שבק, עדיין מספר ההתראות גבוה, וגם מספר פיגועי הטרור והחוליות שיוצאות ומצליחות לבצע פיגועים, עדיין ממשיך לעלות. כן, ובבית החולים הלל יפה בחדרה, יונתן רווה כתבנו, אתה נמצא שם, עדכן אותנו במצב הפצועים. כן, קרן, אז 5 פצועים מהפיגוע בצפון השומרון, כאשר 4 מהם מגיעים לכאן ועוד אחד מפונה לבית החולים שיבא תל השומר. מצבם של 4 מהם קל, בעוד שאחד מהם בינוני. אנחנו מדברים בסך הכל על 4 חיילים שנפצעו מתוך 5 הפצועים, כאשר 2 מהם נפצעו מירי ממשי של כדורים מאש המחבל, ועוד 2 נפצעו מרסיסים שנגרמו כתוצאה מהירי. 1 בינוני, 3 קל, וחוץ מ4 מטופל גם פה בבית החולים מנחם אורדמן, אותו אזרח, אב ל5, תושב מבודותן, שמספר לנו על ממש איך ראה את הרכב החולף עם החלונות השחורים, ואיך הספיק לשלוף את נשקו אל מול המחבלים. הנה חלק מהדברים שהוא אומר לנו. כן, תודה רבה לך. נוצרתי עם הרכב בצומת אפס, בשול. היה שם כדי לדבר בטלפון, כי אין קליטה בכל העולם באזורים האלה. בדיוק אחרי 1-2, מגיע רכב לבן, נצמד אליי, פותח חלון אחורי, רכב מושחר, פותח חלון אחורי, מוציא M16, מתחיל לירות עליי, ממש טובח בי, אני קולט שאני עדיין בחיים, בדרך נס, פשוט ניסי ניסים, מוציא את האקדח שלי, משיב באש. תודה רבה לך, ונאחל בריאות כמובן. מצטרף אלינו שוב, איתן דנגוט, אנחנו איתך, אלוף במילואים. אנחנו, אני חושב, לא צריכים הוכחה נוספת מדי יום שזירת יהודה ושומרון היא הזירה החשובה והמסוכנת ביחס ללחימה היומיומית בטרור, וזה בא לידי ביטוי. אנחנו לא ננתח פה את כל מה שברור, עלתה שלב, ירי בצירים, ירי לעבר עמדות צהל, ירי לעבר בתים, כי הכלייה הזאת שהצלחנו לצקת בתוך יהודה ושומרון, זוכרים את קו התפר שהיה פרוץ מספר פעמים, מביאה גם יותר להסלמה, הרבה נשק בשטח. ואולי יש פה שאלה טבעית, כי אני שומע אותה בכאב את ראשי המתיישבים שאומרים צריך לצאת למבצע גדול. קודם כל אני סומך את ידי על מפקדי צה"ל שיודעים לעשות באחת מצב מתי ואיך צריך לצאת למבצע גדול. אנחנו עדים לעשרות ומאות סיכולים. אירוע כמו היום, וזה המקום להצטרף אלייך באיחולי החלמה לפצועים, מעיד שוב על הרגישות ועל היכולות עדיין. זה לא סגירה של אפס, אבל צהל סוגר, אנחנו פועלים פה באזור הכי רגיש ביהודה ושומרון. זה האם זה יביא ויקצין לדברים יותר רחבים? אני בטוח שכן, ושוקדים על זה עכשיו גם בהקשר שמתבצע. תודה רבה לך, אלוף במילואים איתן דנגוט. חברים, כן, המצב הביטחוני, יש לנו נטייה לחשוב ש... אין לנו אויב, זה מזכיר לנו כל יומיים, שהוא פה, בועט ורוצה לפגוע בנו. וזה האויב האמיתי, כן. כן, זה האויב האמיתי, אבל גילינו אויב חדש, גם מהגבול המצרי. ואני חושב שהקשירות של היחידות המעורבות צריך להיות על הפרק, צריך להבין שיש שם לפעמים, למה מדיחים אלוף משנה? יש שם זלזול בנהלים, יש שם איזו הרגשה שזה גבול של שלום, שעוסק רק בהברחות. רק העניין הזה של הברחות, של בדואים ושל גורמים אחרים, ששם הולכים על הגבול שלנו, מצלמים סרטוני טיק טוק, מתרברבים איך הם מערימים על צהל וצוחקים על צהל. אני חושב שכל הדבר הזה צריך להשתנות, אמר את זה בצדק דנגור. איך זה קשור להרכב המגדרי של הגדוד אבל? לא קשור להרכב המגדרי. בגלל ההרכב המגדרי, צהל מוריד לפעמים את הסטנדרטים, אני מבין את השאלה. מוריד לפעמים את הסטנדרטים של הכשירות, של המחסניות באפון. זה לא נכון. של השעות שבהם יוצרים איתם קשר. לא סתם מדיחים כוחה. זה אמירות. בעיני זה אמירות ממש בעיה. בסדר, אני עד דקה.
כשהיו תקלות כאלה בנצח יהודה, גם שרשרת של תקלות ונגע... לא, היו שם נשים, ויש תקלות. אז מישהו דיבר על ההרכב המגדרי של הגדוד. לא, אבל הכשירות של הגדודים האלה, אתה יודע, מורידים שם את הסטנדרטים. מי אמר את זה? מורידים שם את ההפרדה. מורידים סטנדרטים, אבל הכל ביחס ליהוד המבצעי. זה לא לבנון. זה לא ג'ני. מקבלים נשים שמקשורות להיות לוחמות. הם נדרשים לפחות. מה לעשות? גבול שלום אף פעם לא יהיה כמו גבול סוריה. המתח הזה בשיחה לא נוצר סתם. היו אמירות שוביניסטיות קשות ביותר. אני, זה לא קשור, אל תדביקו לי אמירות שוביניסטיות. אני אומרת, היו אמירות... זה קשור לכשירות מבצעית. והסיבה שזה פה מתלקח מאוד בקלות, זה שאחרי שהיה מצב ששני לוחמים ולוחמת נהרגו ככה, אז היו אמירות שוביניסטיות, שלי חשוב לנצל את הבמה הזו ולומר, אנחנו כל כך גאות בלוחמת הזו. גם האמירות בערוץ ההוא לא התייחסו לדבר הזה, זה גם העוול שנעשה. לעשות את מה שהן רוצות, ואנחנו גאות בה, והיא הגיבורה שלנו, והיא נלחמה להיות שם. זה אפילו היה לה יותר מאתגר מאחרים להגיע לפוזיציה הזו. היא נלחמה כדי להגן על מדינת ישראל. ללא ספק. וליבנו עם המשפחה. בכל מקרה, מי שישב בגבולות האלה של השלום, טוב מאוד שיש את הגדודים המעורבים, המגדריים, ולא צריך לבזבז במרכאות שם את היחידות שאמורות להתאמן לאזורים שצהל יתמרן שם במלחמה. צהל צריך את הגדודים האלה של גולני ושל גבעתי. סליחה, אני חייב לענות. היה לנו הרבה זמן. אבל זה שינוי הקונספציה, וזה לא קשור בכלל למגדר כזה או אחר. זה קשור לזה שמסתובבים שם עבריינים, ועבריינים היום במדינת ישראל, במיוחד מהמגזר הערבי, הם עבריינים חמושים בנשקים אוטומטיים. והדבר הבא, בהברכה הבאה, שיחליטו לראות כדי לא לסכן את המשלוח שהם מקבלים ממצרים, זה לא קשור, זה לא קשור. אישה לא יכולה לראות, אבל לא, אני לא מבינה את זה. אישה, קרן, זה לא קשור לאישה. חברים, בואו נשים את זה על השולחן. לא קשור לאישה, זה יכול להיות גדוד נשים מבחינתי. אז לא צריך להגיד, גדוד מעורב מגדרית. חבר'ה, בגדודים המעורבים יש הורדה בסטנדרטים, ולכן ממקמים אותם בגבולות שלום. זה אחד, זה ביצה בתרנגולת. רגע, אני רוצה לתקן אותך לניסוח. ההורדה בסטנדרטים היא ביחס לייעוד המבצעי. היא ביחס לחטיבת גולני שצריכה להתאמן לייעוד מבצעי אחר מגדוד שלום. אבל למה משקפים שם את הגדודים המעורבים? איזה עוד גדודים מורידים להם את המבצעי? מערכת הביטחון משתמשת לטובה בגדודים המעורבים האלה, כדי לאפשר ליחידות המתמרנות להישאר רק בגבולות ששם יש אויבים יותר מסובכים מגבול מצרים. אמילי מואטי, משפט אחרון שלך, ואנחנו ממשיכים. אני חושבת שאחרי 40 שנה אפשר גם להתחיל לפתוח את עניין הזה של הסכם השלום עם מצרים, ולראות לאן פנינו. ואי אפשר לחשוד בי שאני לא אשת שלום. אבל התכנים שהמצרים מלמדים בבתי הספר, דרך משרד החינוך הרשמי שלהם, התכנים ברשתות החברתיות, ההסתה של חברי הפרלמנט המצרים כלפי ישראל היא כזו שאנחנו צריכים להידרש. לכן הקשירות צריכה להיות. טוב, בואו נשים נקודה, מחר תתקיים בכנסת ההצבעה על הרכב הוועדה לבחירת שופטים, הסכמות בין הקואליציה לאופוזיציה, באשר לנציג מטעם האופוזיציה, יתקבלו כנראה רק ברגע האחרון. מיכאל שמש, כתבנו הפוליטי, פרשדנו הפוליטי, אמור שלך איך זה הולך להסתיים, קח אותנו למתח. ערב טוב, תראה, זה, מה שנתניהו עושה, זה הדבר שהוא הכי אוהב, להחזיק את 120 או 119 חברי הכנסת שנמצאים בבניין עם היד על הגרון, עד הרגע האחרון, עם כל המתח, עם כל הדרמה, זה ראש חוזר על עצמו הרבה פעמים בכנסת במצבים כאלה. נתניהו רוצה להראות מי הבוס, מי קובע, וזאת הסיבה שכרגע בקואליציה מה שעסוקים זה לדחות את ההצבעה משעות הבוקר לשעות הערב המאוחרות. יכול להיות, אבל הוא לא קיבל החלטה. כי יש כאלה שאומרים, כן, הוא קיבל החלטה, הוא פשוט עושה ליריב לוין, מראה לו שאכפת לו, שהוא לא מוותר בקלות. אז יכול להיות שהוא רוצה להראות לו, ויכול להיות שהוא רוצה להראות לציבור, ויכול להיות שהוא רוצה, ברור שיש סביב המהלך הזה הרבה מאוד יחסי ציבור, כי בסופו של דבר, את העובדות אנחנו מכירים, ואם רוצים אפשר לשבת גם הלילה להתכנס ולנסות ככה לפתור את הסיפור, אבל לא, זה כנראה הולך למחר בערב, שעות הערב המאוחרות, חברי הכנסת יצטרכו לעבוד קשה מאוד, לחכות ולראות ברגע האחרון האם יש הסכמות או אין הסכמות, כשבעצם צריך להגיד, התרחיש הדרמטי הוא אם אין הסכמות. כי מה שנקרא, אם להקשיב לקולות, מה שיוצא מלשכת ראש הממשלה בשעות האחרונות, מה שיוצא מהאופוזיציה, ומה שאנחנו שומעים... יש הסכמות או אין? מה אתה שומע? יש בסיס רחב מאוד להסכמות. כן. הכל קרוב מאוד להתכנס לכך שמחר תיבחר קרין אלהרר, ויבחר חבר הקואליציה מעוצמה יהודית. זה מה שאמור לקרות בנוגע לוועדה לבחירת שופטים. כל תרחיש אחר
הוא עשוי להיות אירוע פוליטי מאוד משמעותי. אומרים על אל גלנט שיכול לחזור, הפגנות שצופו לרחובות, אולי התקשורת מייצרת פה איזשהו אירוע ופשוט מראה מה צריך לקרות אם לא יהיו הסכמות. אז תראי, אל גלנט הגדול לא בטוח יחזור מחר או מחרתיים, אבל אם מחר יהיה משבר משמעותי ויבחרו שני נציגים חברי הקואליציה, נגמר הסיפור של בית הנשיא, כן. נגמרה ההצגה של השיחות, של הניסיונות, של המאמצים, זה טוב, יהיה ברור שאנחנו... אז גם הרצוג במתח לקרב. נמצאת איתנו חברת הכנסת מירב כהן מיש עתיד, אז מדברים אולי על הסכמות, תמורת פשרה של צמצום עילת הסבירות וכל הסוגיה הזאת של הייעוץ המשפטי, אבל גם אם תקבלו חברת קואליציה בהרכב הוועדה, ותגיעו לפשרה הזאת, לא בטוח שיריב לוין בכלל יכנס את הוועדה. אז זה לא שמחר אתם פותרים את הסוגיה הזאת של הוועדה לבחירת. לכן פרטית. אנחנו בנינו נוסחה מאוד ברורה עם שלושה שלבים. דבר ראשון, שתהיה לנו חברת אופוזיציה קרין אלהרר. שלב שני, שהוועדה לבחירת שופטים תכונס עד סוף יוני ויתחילו למנות שופטים, כיוון שיש לנו 80 תקנים של שופטים שלא מאוישים, וזה גורם לעומס אדיר בבתי המשפט, וזה מה שפוגע באזרח הקטן, שאין שופטים שיכריעו בעניינו. וזה פוגע בציבור, ואנחנו נתעקש על זה. ואם שני הדברים האלה יקרו, אנחנו בהחלט נהיה מוכנים להתגבש לעסקת חבילה כוללת, שבמסגרתה גם נגיע למצב של קץ כל התביעות. כן, אבל במסגרתה גם תאפשרו מסלול עוקף בגץ לאריה דרעי. אז אני אגיד לך עוד דבר חד משמעי. אין כרגע פרטים כאלה, זה לא נכון. כל הפרסומים על זה שאנחנו נאפשר מינוי של דרעי, כך או אחר זה... אנחנו סירבנו לדבר גם בבית הנשיא על הפרטים האלה, עד שאין לנו מינוי בוועדה למינוי שופטים. לא, אבל זה היה, ותקבלו את המינוי של קרין אלהרר. תאפשרו לאריה דרעי שבחרו בו 400 אלף איש לחזור לכנסת. אני אומרת לך כמירב כהן שהעניין של מתווה הנשיא כפי שפורסם, וגם ארגוני המחאה קיבלו אותו, כל ארגוני המחאה, מבחינתי זה מתווה טוב. אם יהיו דברים שהם באזור חיוג של מתווה הנשיא, שעליו גם ארגוני המחאה הסכימו בעבר, זה נשמע לי סביר, את מדברת איתי על קציבת קדנציה של יועמ"שים, בהחלט דבר הגיוני, אבל אנחנו לא נלך לדברים שהם נסיגה מאוד משמעותית. אז אני חושב שמדינת ישראל תלך למי זה, קוסטה בלק ושקמה ברסלר, שניצחו בבחירות, ואזרחי ישראל הצביעו להם בבחירות, קיבלו 64 מנדטים, ונשאל אותם, את אנשי המחאה, למה הם מסכימים בוועדה למינוי שופטים וברפורמה. לא. תקשיב, נשיא המדינה כבר, יצר קונצנזוס. את לא פוחדת להישמע קצת הזויה, אנחנו נתווה את הדרך, אנחנו נאשר לכם ככה. אני רוצה להגיד מה הימין אני חושב. אני לא הזויה, יש לי ראש ממשלה שהציבור לא מאמין בו, ולכן פעלינו לנשיא... נראה לי ש64 מנדטים... בסדר, הכשיר גורמים קיצוניים של מעבר לא... רק שנייה, מורה, תני לי רק שנייה להשחיל מילה אחרי הנאום. אחרי הנאום, תני לי רק להשחיל מילה. יאיר לפיד, שבעצם גנב פה ביחד עם נפתלי בנט ראשות ממשלה, ואין לו מספרים שקרובים בכלל לבנימין נתניהו, חברה מהמפלגה שלו לא יכולה להגיד שאין תמיכה בבנימין נתניהו עם 64 מנדטים. אז שיאמין את מה שהוא רוצה, קדימה. לא, אז הוא לא רוצה. לא, אז הוא לא רוצה. לא, אבל הוא יכול, נכון? אם הוא יכול, שיעביר, הוא לא יכול. כי הוא נשען על אנשים קיצוניים. שנייה. אין לי, תני לי רגע להגיד, אבל אתם לא יודעים סובה. ואין לזה רוב בציבור. אבל מירב, אני יודע לעשות את השיטה הזאת. טוב, בואו. אבל אני לא מצליח להגיד לו. שנייה, צריך להבין, הימין הלך לקראת גם המחאה וגם האופוזיציה. הלך לבית הנשיא. הלך, ישב ביחס שאני יושב פה מול תומכי, מול מתנגדי הרפורמה. הוועדה למינוי שופטים היא לא מקובלת בכלל על הימין. זה בכלל לא ועדה שצריכה להתכנס, כי לשכת עורכי הדין לא צריכה להיות שם בכלל. זאת אומרת, כל הזמן הולכים לקראת האופוזיציה. למה לא? זה היה נוהג. זה היה נוהג. לא, אבל זה צריך, זה דברים שצריכים לשנות. זה דברים שצריכים לשנות. אנחנו כאופוזיציה נבוא ונחשור מהלך. אין לכם אמצע, אין לכם הסכמות. כמו שאופוזיציה, החרים את כל המערכת. אנחנו באים ולמען למנוע את השסע במערכת. אבל את רק רוצה לקבוע. בוא נשמע את... אתם רוצים להגיע להסכמות? תפדל, לא רוצה. תעשו מה שאתם רוצים. בואו נשמע את יזהר שי. אני אצא לך נקודת חשיבה אחרת הזאת. אתה יודע, אני יושב ראש של דרכנו, זה ארגון שהוא חלק מהאנשי המחאה, חלק מהארגונים הרבים שנותנים את המסה מחל כתפיהם, וככה זה עובד. אנחנו עזרנו לראש ממשלת ישראל ולממשלת ישראל לצאת מהברוך הענק שהיא עמדה להידרדר אליו. אנחנו אפשרנו לראש ממשלת ישראל לעבוד עם שר ביטחון מוכשר וטוב גלנט במהלך מבצע צבאי שאחרת
הוא היה עומד על פיתוריו, היינו נכנסים למבצע ללא שר ביטחון, אנחנו עצרנו כרגע, אני מקווה מאוד, את הסחף בהידרדרות בכלכלה. אתה יכול לראות קורלציה מצוינת בין... כל אחד זה הסיפור שהוא מספר לעצמו. אתה יכול לראות קורלציה מצוינת בין הידרדרות בשער השקל לבין התנועה. תכף נדבר גם על זה. אני חושב שהרסתם את המדינה, אני חושב שהפגנות כבר לא יראו, רק שנייה, שהפגנות לא יראו בחיים. רגע, בואו נעשה את זה מסודר. אני חושב שנתניהו שמח במה שהמחאה עובדה ודבר נוסף, יש מתח גדול מאוד בקרב מאות אלפי אזרחי מדינת ישראל באשר למה שיקרה מחר ובימים הקרובים. זו ההזדמנות. בסדר, זה ראש הממשלה להרגיע. אתם מתדלקים, אתם הרסתם את המדינה. הפרות סדר במדינת ישראל זה כבר נורמה. 15 שנה ראש ממשלה. אנחנו רואים באמת בתקופה האחרונה, חברת הכנסת מירב כהן, את ראשי המחאה מנהלים פה מחאה שהיא אגרסיבית. אתמול ירקו על ישראל כץ, מפוצצים כנסים. השאלה, אם אתם לא יורים לעצמכם בעצם ברגל וחוזרים לגרעין של קריים מיניסטר, של בלפור, מרחיקים את האנשים שבאמת חושבים שהרפורמה היא לא טובה. בואו נראה מה קרה היום בכנס שדרות. תפסיקו להתנהג בפופוליזם זול ובאלימות כלפינו. אנחנו אוהבים את מדינת ישראל. קרן, סליחה שאני אתערב, השאלה שלך היא לא לגיטימית, כי את כאילו קושרת את האופוזיציה למחאה. מחאה לא מדברת. אבל היא יכולה לגנות. היא יכולה להגיד הכל. היא יכולה להגיד, למה? אני לא שאלתי אותה אם היא שולטת בהם. מה, איך היא רואה את... היא אמרה שראשי המחאה צריכים לקבוע ברפורמה. רגע, כשיורקים על שר... כן אמרה את זה. רגע, חבר'ה. כן אמרה את זה. בואו נעשה סדר. אז אני שואלת כאן את השאלות. כשיורקים על שר, אני מניחה שיש לך מה להגיד על זה. גם אם את לא מראשי המחאה. קודם כל, המחאה יש בה המון המון זרמים והמון המון קבוצות, וכל דבר שאפילו מריח כאלימות, אני נגדו, ומי שפועל באלימות הוא לא במחנה האידיאולוגי שלי, סימן קריאה, אוקיי? אין פה בכלל דילמות. באופן אישי, אגב, אני מעולם לא הפגנתי מחוץ לבית של בן אדם, מבחינתי בני משפחה, הם מחוץ לתחום, זה לא, זה בכלל לא, לא בא בחשבון מבחינתי. עכשיו, אני חושב... אתם מתנערים מזה? צייצתם על זה? ראש המפלגה שלך צייץ על זה? בחיים לא. על הפגנות מבתים? אבל אני רוצה להשאיר... תקשיבו, עולם הפוך. רגע, בוא נע... רגע, סליחה, מה הבעיה עם זה? אני לא רוצה ממנה. באו, הפגינו לה מחוץ לבית, הראשון שצייץ... היא לא צריכה את העזרה שלך כל פעם שאני אגיד. די, אני לא... לא, כל בסדר. אני לא שומעתי... היחס הוא גם ככה אחד לשלוש. לא צריך את העזרה שלך, מאמי. מאמי, אל תקריא לי נמצא אצלנו בפאנל גם עורך הדין. את שואלת שאלות, הוא מתפרץ, ואחרי זה דיון פתוח, זה בסדר. איך הוא מתפרץ עליו? בואו נפסיק את הדיון הזה, אני רוצה להגיד ערב טוב לעורך הדין אילן בומבך, שמצטרף אלינו עכשיו. ראשית אני רוצה להתחיל איתך בפשורות המסתמנות, צמצום עילת הסבירות וחוק היועמ"שים. נגיד כמובן שאתה בעצם גם עורך דין של הליכוד, היית במספר פעמים, ככה שהבינו גם את ההקשר של הדברים. איך אתה רואה את זה? אתה חושב שהחזרתו של הרי דרי בדרך הזאת, שזה סוג של לעקוף את בגץ, זה משהו לגיטימי? לחלוטין. אני חושב שכמו זה לא לעקוף את בגץ. גם בגץ שבא ונותן פסקי דין, לא בא וקובע שאי אפשר לבוא ומה שנקרא פסקת ההתגברות, או לחקור כל מיני חוקים כאלה. הוא אומר, אני כרגע נותן פסק דין לסמך המצב הקיים. אגב, אני חושב שבעניין של דרי הייתה שגיאה שם, כל נושא של השתק שיפוטי זה משהו ש... לחלוטין לא היה בעבר, לא מצפים מנאשם במשפט פלילי לבוא ולזנק ולהגיד לשופט, רגע, רגע, טעית, אני לא התכוונתי כך או התכוונתי אחרת, הייתה שם גם הפרקליטות, באה ועידה שזה לחלוטין לא היה חלק מהסדר הטיעון שהוא יפרוש, אז זה הרי דרך, לכן אין שום בעיה שהוא יבוא ויחזור. עכשיו, הנושא של צמצום עילת הסבירות בכל הנוגע להחלטות ממשלה, זה מבורך. אני חושב שצריך באמת לצמצם את זה. זה שגורם לאובדן של אמון בעם, כיוון שאומרים, אנחנו בחרנו בממשלה, לא בחרנו בשופטים, אבל חשוב שתהיה עילת סבירות משמעותית כלפי החלטות רגילות של משרדי ממשלה. טוב, לא ניכנס עכשיו לפרשת. נכון, לא ניכנס עכשיו. משפטית מעמיקה. עכשיו,
נושאים של יועצים משפטיים לממשלה, אני חושב שצריך שתהיה רוויזיה מאוד מעמיקה. אז הנה, כנראה שיהיו הסכמות. יועץ משפטי, חשוב שהוא יבוא וידע לשים גבולות לשר, למשרד הממשלתי, לבוא להגיד, פה אסור לחצות את זה, אבל הוא לא יכול לקבל את ההחלטות במקום השר. לפעמים נראה, אני חושב שמירב כהן, יזהר שי, היו שרים, יודעים שלפעמים היועצים המשפטיים לפעמים מתבלבלים. אני רואה את זה גם היום במשרדי ממשלה, יועצים משפטיים, הרבה מקבלים החלטות במקום השרים. יועצים משפטיים הם בשר ודם, וכמו כל בן אדם. ולכן גם להם צריך לקצוב את הכהונה. לקצוב כהונה, אני חושבת שזה דבר הגיוני מאוד. אני חושבת שחשוב שיועץ משפטי יהיה בלתי תלוי ולא יוכל להיות מפוטר על ידי השר שלו, כי אחרת הוא יפחד מהשר שלו, והוא לא יעשה את העבודה שלו כשאומר סף. וזה כן דבר חשוב, כי אחרת כספים ילכו למטרות שהן פוליטיות, יהיו ג'ובים, יהיו באמת... אבל שהכהונה תהיה קצובה, צריך לקצוב לו את הכהונה. אני יודעת, יש את זה כהונה קצובה לבין כזו שהחלטה שכל שר שנכנס משנה אותה. מה את חושבת על הסדר הפשרה הזה? את חושבת שאם מביאים נציגה לאופוזיציה, זה מצדיק את ההסדר הזה שבקדמי? אני לא חושבת שיש פשרה בין דמוקרטיה לדיקטטורה. יחד עם זאת, אני סומכת על לפיד וגנץ, אני סומכת שהם ישקלו את השיקולים הנכונים, ושנצא לדרך. אני רק מקווה שאנחנו נעבור כמו שצריך את יום רביעי, ואני מקווה שהוועדה למינוי שופטים תתכנס מיד לאחר מכן. זה חלק מהפשרה בעינייך? גם תאריך לכינוס הוועדה ביחד עם... למה לכונן ועדה אם לא מכנסים אותה? היא לא יודעת מה הפשרה, היא לא יודעת מה הסעיפים, כי זה גם לא מעניין. ועוד משהו, קרן, קרן, ועוד משהו, ועוד משהו. שתיים וחצי מילים, קרן. יש לי תחושה שאתם לא מסתדרים. לא, קרן, אני אומר שתיים וחצי מילים ונכנסים לי. אני רוצה בבקשה לסיים משפט, זה המינימום. אני חושב שרוב המחאה שיצאה לרחובות ועכשיו מדללת ונשארו מספרים לא כמו שהתחילו, תני לי בבקשה לסיים. לא, אתה אומר דברים לא נכונים. תני לי בבקשה לסיים, גם את אומרת דברים שלא נראים לי. ונשארו מספרים, אולי 10-15% מהדבר הזה. רובם באמת צעקו דמוקרטיה, דיקטטורה על כל דבר שאמרו באולפנים. היום זה כבר מגיע באמת לפשרות, זה כבר לא, הדמוקרטיה לא בסכנה, והדיקטטורה לא מעבר לדלת, אבל עדיין ממשיכים עם הסיסמאות האלה. אז אני רק אגיד, בוא ניתן רק לאבן לי להגיד משפט. תראו, אנחנו בבית הנשיא, למרות שבאמת חלק מארגוני המחאה גם מאוד קשה להם עם זה, וקוראים לנו לצאת, ואנחנו אומרים לא. אנחנו ניתן צ'אנס אמיתי להידברות, כי כדי למנוע שסע בעם, אנחנו נעשה הנה, הכל. הנה, הקשירה לארגוני המחאה גם. כן, אני מכבדת אותה. בזכות המחאה. בסדר, אנחנו יודעים שארגוני המחאה. בואו נשים נקודה. החקיקה ההרסנית שראש הממשלה שמורשים בפלילים מביא, נעצרה. ולכן אני אסירת תודה לכל המוחים שיוצאים שבת אחרי שבת אחרי שבת. טוב, בואו נשתף עוד אנשים בשיח, אמילי מואטי, כן, איך את רואה את זה? לא, אני אגיד לך איך אני רואה את הדיון כאן. אני לא יצאתי מהבית ונסעתי המון זמן כדי לשבת באולפן עם אדם שבא לריב וללעוג למוזמנים בפאנל. הוא עונה לך, מה לריב וללעוג? לא, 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 זה לא תשובה. אני לא יצאתי לשבת באולפן שבו שאני אומר שלוש מילים, מתנפלים עליי שלושה אנשים, השידור הזה מוקלט ואת יכולה לצפות בו, ואז זה יחזור אליי ולהגיד לי אם זה היה הגון מבחינתך. אין בעיה, אני לא באתי לכאן כדי שאתם תריבו כל השידור. את פשוט מזלזלת במי שלא חושב כמו. יש עוד נושא שהיה היום בעצם עדותו של יאיר לפיד, יושב ראש האופוזיציה בתיק 1000, הסתיימה היום. אני רוצה להתחיל איתך, עורך הדין אילן בומבך, לפני שאני עוברת אלייך. מבחינה משפטית, למי זה תרם העדות הזאת? זה קידם משהו מבחינת התביעה, מבחינת ההגנה, מעבר לדברים שבעצם עורך הדין עמית חדד אמר ליושב ראש האופוזיציה, בנוגע לחתונה של הבת של מילצ'ן? מה הייתה המטרה שלה? אז אני אגיד, קודם כל, לפיד הגיע כעד של התביעה. טוב להזכיר את זה, כי לפעמים כששומעים את העדות שלו, לא ברור באמת אם זה שירת את התביעה. לדעתי, זה לא רק שלא שירת את התביעה, זה למעשה היה סוג של גול עצמי. למה? הרי כל המטרה הייתה להראות שנתניהו כביכול פעל בניגוד אינטרסים. הוא קיבל כל מיני מתנות ממילצ'ן, באותו זמן בא ועזר לו להאריך את התושב חוזר, את ההטבות של התושב חוזר. את צריך לשים דברים על דיוקם. קודם כל, מי שקיים ישיבות מסודרות, נכנס לגופם של דברים, התעמק בעניין, קבע עם פקידי האוצר ובחן את הבקשה הזאת של מינצ'ן שעוברה באמצעות נתניהו, זה היה יאיר לפיד. הוא היה בעל הסמכות, הוא היה שר האוצר, הוא זה שמוסמך לקבל את ההחלטות. והוא בא, נכון שבשורה התחתונה הוא החליט לדחות את ההצעה הזאת שעוברה על ידי נתניהו, אבל הוא קיים ישיבה רצינית. עכשיו, שתי ישיבות רציניות יחד עם עורך דין.
עכשיו, צריך לזכור שהקשר של לפיד למילשן יותר הדוק מזה של נתניהו אבל למילשן. אבל הקשר שלו, וכשהוא נסע לחתונה, זה היה כשהוא לא היה נבחר ציבור. כן, אבל את צריכה לזכור, קרן, אני רציתי לשאול אותך בנושא הסדר ניגוד העניינים. האם יאיר לפיד, כשהיה שר אוצר, היה צריך לדווח על ניגוד העניינים? הוא היה צריך לדווח. האם כל חבר שלך, האם יש לו קצת יותר מדי כסף כשר אוצר, אתה חייב להצהיר על זה? זה אדם שעזר לו להקים את המפלגה, זה אדם שהוא עבד אצלו. זה מידע שבאמת עובר. הוא היה עוסק אצלו, הקים בשבילו רשת טלוויזיה, הוא היה מאוד מאוד קרוב אליו, וגם עד... מה החוק מחייב? מה הקריטריון להצהרה לזה נגדיני? ברגע שיש זיקה אמיצה, ברגע שיש קשר קרוב, כמו שכחלון דיווח על ניגודי עניינים עם אנשי עסקים, ככה גם הוא היה מחויב לבוא ולדווח על זה, ולכן הציוץ המאוחר שלו בטוויטר או בפייסבוק, שהוא לא זכר, וזה, זה דברים שלא מתקבלים על הדעת, אבל צריך לזכור שנתניהו לא תמך במילשן בכלל, בהרבה מאוד מקרים הוא התנגד לו, למשל כשמילשן היה מבעלי המניות של ערוץ 10. אבל במקרה הספציפי הזה, זה הוא בקש משר האוצר, הוא ביקש משר האוצר. לא, אני רואה שהוא פסק לגופו של עניין. קודם כל, כשהיה ערוץ 10, אז הוא תמך בסגירתו, וזה גם לזה שהמניות של מילשן יגיעו לאפס. ואנחנו רואים בהרבה מקרים אחרים, שנתניהו לא פועל בהתאם לאינטרס. ומי שהגה את חוק מילשן, זה היה בכלל בתקופתו של אולמרט. כאן דיברו רק הערכה של התקופה. רק ברמה עובדתית, כי נאמרו פה דברים פשוט לא נכונים עובדתית. מה לא נכון? ראשית, היועץ המשפטי של משרד האוצר שכתב את הסכם ניגוד עניינים, אגב, נתניהו לא מוכן עד היום לכתוב על הסכם ניגוד עניינים, הוא כתב את הסכם ניגוד עניינים, ידע על הקשרים עם מילצ'ן, הוא לא הכניס את זה לשם, כיוון שצריך שהוא יהיה מועסק על ידו בחמש שנים האחרונות, והוא הועסק על ידו 17 שנה לפני כן, למשך חצי שנה, ולכן זה לא הוכנס להסדר ניגוד העניינים. זה לא רק עניין של העסקה. אני הקשבתי לדברים הלא נכונים שאמרת, וברשותך. אז זאת אומרת שאני אקשיב לדברים הלא נכונים שלך, בסדר גמור. לא, זה פשוט עובדתית, הוא עבד אצלו 17 שנה לפני כן. עכשיו, מכר או לא מכר, פנה אליו אותו מילצ'ן עם הצעת חוק שהוא חשב שטובה למדינת ישראל. הוא אמר לו, אני הולך כרגע לשתף את הדרג המקצועי. הלך לרשות המיסים. למה הוא לא זרק אותו מכל המדרגות? השתכנע לעזור לך, אני אשלים את דבריי בכל זאת. למה לא אמר לו, שמע, אני בניגוד עניינים? אני בכל זאת אשלים את דבריי, למרות ש... למרות שמאתגרים אותך. עורך דין בומבך ייצג בעבר את קונים פלוס, חברה שפגעה בקשישים רבים, אז אני כבר מכירה אותך. ממש לא, להפך, דווקא נגדם לא הלכו בשום הליך. אני חוזרת רגע לדברים שלי. מכר או לא מכר, אמר, אני הולך לרשות המיסים, אני בודק את הסוגיה עם אנשי מקצוע, חזר אליו ואמר, השתכנעתי שזה לא טוב למדינת ישראל, ולכן אני מסרב. לא לקח כלום, בעוד ראש הממשלה לקח 690 אלף שקל לפי כתב האישום, ושני, לא לקח ולא נתן כלום, ולכן הוא בכלל לא נאשם אל העד. הוא לא רוצה להגיע, הוא לא בא להוסיף. אנחנו, יש כאן בעיה קצת עם הניסיון לייצר גזירה שווה בין לפיד לנתניהו. עכשיו אני רק אגיד עוד משפט אחד. זה בסדר גמור לפגוש אנשי עסקים, הם לא פושעים, זה בסדר גמור רק בשקיפות, עם שיתוף של הדרג המקצועי, ולא לקחת מאות אלפי שקלים תוך כדי. למה לא לזרוק אותו מכל המדרגות ולהגיד סליחה בנושא? זה לא עניין בכלל. למה את זה לא לעשות? אין לנו זמן להמשיך רגע. אנחנו מותר לפגוש אותם, רק לא לקחת מהם מאות אלפי שקלים. אז למה הוא קובע איתם פגישות אצלו בבית? למה הוא קובע שתי פגישות מירב אצלו בבית? אבל הדיון כאן הוא לא יאיר לפיד בשום צורה. לא, הדיון כאן הוא נתניהו. זהו. מי שלקח סיגרים, שמפניות ותכשיטים לאשתו זה נתניהו. אנחנו ממשיכים. תודה רבה. אומרים ערב טוב לשר הבריאות והפנים משה ארבל משס. שלום. ערב טוב קרן, ערב טוב לצופים. תשמע, אני אקח את הסיכון ואני אעשה משהו שלא עושים בתקשורת, אז אני באמת מקווה שלא ישללו לי את תעודת העיתונאי. אני מתכוונת להחמיא לך. בתוך חודש וחצי, רבע מיליון דרכונים אחרי 3 שנים של סחבת, עכשיו אתה מודיע שאתה גם מעריך את זה. עכשיו אני חייבת להבין, אחרי כל המחמאות, אי אפשר שלא לשאול למה לא עשו את זה קודם. אז לפני המחמאות, וכדי לשמור לך על תעודת העיתונאית, אני רוצה לומר בצורה, בפה מלא, הצלחת המבצע הזה היא לא של שר הפנים. היא של עובדים ועובדות מסורים שקמים עם תחושת שליחות יום יום לעבודה קשה, לקבלת קהל, לאנשים שלא תמיד מחייכים אליהם, ועושים את זה בחדוות עשייה, וההצלחה היא שלהם. כן, אבל הלוואי ויכולנו לדבר רק על העניינים המקצועיים שאתה עושה במשרדים, אבל צריך גם לעבור לדבר על קצת פוליטיקה. מחר יש מי שיגידו שזה יום גורלי, שבעצם זה המבחן של השיחות בבית הנשיא, האם להערכתך, ראש הממשלה נתניהו, צפוי לאשר את המתווה שבו יהיה נציג לאופוזיציה.
אני נכון לשעות הללו לא יודע מה תהיה עמדת הקואליציה בנושא הזה, אבל אני כן רוצה לומר לאזרחי ישראל כולם, מתנגדי הממשלה ותומכיה, ישנה חשיבות רבה לתהליכים שקורים בבית הנשיא. ההידברות הזו היא משמעותית, גם אם היא לוקחת זמן, תבשילים טובים מתבשלים על אש נמוכה. גם אם אנחנו רוצים לחולל שינויים, נכון שהם יהיו בהסכמה רחבה, וחשוב מאוד שנעשה אותם בהידברות, אנחנו אחים, וגם אם אנחנו לא מסכימים. כן, אבל מה אתה חושב על הפרסום שהפשרה שמסתמנת, שבתמורה לנציג של האופוזיציה בוועדה תצומצם עילת הסבירות, מה שבעצם יאפשר לאריה דרעי לחזור לממשלה? אני חושב ש... לא הצלחתם בחוק הפרסונלי, והנה מצאתם פתרון. אני חושב שהסוגיה הזו צריכה לעמוד בפני עצמה לדיון. מדברים כאן על נושא מאוד מאוד מהותי, על סמכותה של כנסת ישראל לבצע החלטות מנהליות כדוגמת מינויים של שרים. התערבות שיפוטית בנושא הזה, בעיניי מלכתחילה היא לא נכונה, היא פוגעת באמון הציבור בבית המשפט. כשבית המשפט מתערב בעילת הסבירות, הוא הופך להיות שחקן פוליטי. גם אם הוא תומך לא, בהחלטת אבל, הכנסת, אז אני לא מבינה. הוא הופך להיות שחקן שהאופוזיציה... אז אתה נגד ההסכמות הללו שיאפשרו לדרעי את הקאמבק הגדול? אני סבור שאת התיקון הזה צריך היה לבצע במנותק לחלוטין מסוגיית מתווה הנשיא. סמכותה של הכנסת היא שעומדת על הרגל, על, בנושא. כן, אבל זה לא ככה, והנה יש דרך להחזיר את דרעי. אני חושב שהסוגיה המרכזית היא, השאלה שאנחנו צריכים לשאול את עצמנו, איפה אנחנו רוצים לחיות במדינה דמוקרטית שבה לכנסת יש מה לומר בסוגיות של סבירות, סוגיות ערכיות, ולהפריד את זה לחלוטין. זה לא צריך להיות בתמורה למשהו, זה לא צריך להיות דיל, זה צריך להיות ערך בפני עצמו, וגם אם הוא, גם אם הוא ישרת אדם כזה או אחר, עדיין, אם אנחנו ננתק לרגע את הרעשים, את רעשי הרקע הפוליטיים, ונסתכל על השאלה האמיתית עצמה, השאלה המהותית, היא שאלה מאוד מאוד פשוטה. מה משמעותה וסמכותה של כנסת ישראל בקבלת ההחלטות ובהכרעה? טוב, אבל היינו כבר בדיון הזה, בכל זאת הייתה פשרה של דרעי עם בית המשפט, כן הייתה, לא הייתה, כל אחד אומר משהו אחר. אני רוצה אבל לדבר איתך על המוטיבציה שלו לחזור לממשלה. יש לו שרים מתפקדים, אתם עושים יופי של עבודה, הוא גם די שולט בסיעה, הוא יושב ראש הסיעה, הוא מגיע לישיבות. אז למה בעצם הוא כל כך רוצה לחזור, אם גם ככה הוא בעניינים, והכל קורה מעצמו? אני חושב שהמחויבות שלנו כמדינה דמוקרטית, כחברה, לחזרתו, היא מחויבות שלנו כחברה, כמצביעים, כ-400 אלף בוחרים, שהלכו ושמו פתק בקלפי, עם כל הכבוד ללוי דווי ולחיבוקים שמקבל משה ארבל, מצביעי שס הלכו להצביע שס, בידיעה שאריה דרעי יהיה שר בכיר בממשלה. שלא היה עושה את הפשרה. הניסיון שיש לו בישיבה בקבינט, ישב בקבינט עוד מאז ימי יצחק שמיר, הניסיון הזה בהחלטות של חיים ומוות, של הוצאת חיילנו לשדה הקרב, הוא ניסיון רב שנים משמעותי וחשוב, והאינטרס צריך להיות אינטרס של מדינה דמוקרטית, שתהליכי הקבלת ההחלטות בה צריכים להיות באופן כזה, שבה הכנסת, העם, הריבון, בעצם מכריע את אותם הכרעות, ולתת להם את הפה. אני לא ראיתי קמפיין מצידו. כן. אני יודע עד כמה שולחן העבודה שלו עמוס. אבל ברור שהוא לא יעשה קמפיין. האסטרטגיה שלו היא לשמור על שקט ולתת להסכמות בבית הנשיא, להחזיר אותו בחזרה לתפקיד שר. וחוץ מזה, בהנחה שהוא חוזר. אני אשמח מאוד לכהן כסגן שר, כמו שכיהנתי בהתחלה, ולתת לרצון הציבור לבוא לידי ביטוי, לרצון העם ב-400 אלף הבוחרים שהצביעו שס ברשות ובהנהגת אריה דרעי, שהוא בלי ספק ראוי ונכון שיחד כשר בכיר בממשלה. טוב, לסיום, סוף חודש הפוגו בעצם ההסכמות בנושא חוק הגיוס, כל הסיפור של בגץ, נתניהו אמר לכם שהוא יטפל בזה אחרי התקציב, מה אתה אומר? הנה, הגענו לשעת השין, איך תפתרו את הסיפור הזה של חוק הגיוס? הפעם יש כבר דיבורים, יש מתווה, אתם מקדמים את זה? אנחנו במדינה היהודית היחידה בעולם לא יכולים לאפשר בשום צורה ואופן מצב שבו אדם שלומד תורה ושתורתו אומנותו כן. יקרא עבריין ויחשב לעבריין פלילי. העמדה שלך היא ברורה. הדבר הזה לא יעלה על הדעת. אני שואלת כן, מה הפתרון. צריך ונעשה ונעשים מסלולים לשילובם של חרדים בשירות הצבאי. אני באופן אישי שירתי בצהל, עשיתי מילואים עד כניסתי לכנסת.
חרדים רבים משתלבים בשירות הצבאי, יחד עם זאת, לומדי התורה, שתורתם אומנותם, צריכים לקבל את האפשרות הזאת. אבל איך מסדרים את זה? בכל זאת, בסוף החודש זה מסתיים. אתם תבקשו הערכה מבגץ, ידחו את ההחלטה. אנחנו נקדם חקיקה שתאפשר ללומדי התורה, שתורתם אומנותם, ללמוד תורה, ולא להיחשב לעבריינים שלי. אבל יש לכם שבועיים, אתם תקדמו חקיקה בשבועיים. לא, אני חושב שכמו שאמרתי קודם, יש תהליכים שצריכים להתחיל אותם, אנחנו כן נתחיל את התהליכים הללו. את מועד הסיום, אני חושב שאם זה יהיה במחיר של חקיקה פחות טובה, או חקיקה שלא תעבור במבחן בגץ, אני חושב שנכון לעשות את זה לאט יותר, בשיקול, ביישוב דעת, תוך שקילת כל השיקולים הנוספים, ולהביא תוצאה מיטבית. שר הבריאות והפנים משה ארבל, תודה רבה לך. תודה. תודה קרן, שלום שלום. עוד פעם, שנה שלום. טוב, עכשיו אנחנו רוצים להיות עם האירוע הזה, שר אוצר של ישראל, מתכתש ברשתות החברתיות, עם כתבת כלכלית של ערוץ מתחרה, בואו נראה את הדברים. היא בתוכנית שלה אמרה בעצם שהדולר נחלש, במקום לפרגן לשקל שמתחזק. וכך הם בעצם מסתמסים ומשתפר, רק חסר לי עוד משפט במרוקאית, שיגרוף לייקים, מטשטש את האג'נדה ואת האפס במקצועיות שלך, וייתן תחושה שם מחוברת לעם. וקרן מרציאנו עונה לו, מקווה בשבילך ובשביל כלכלת ישראל, שיום אחד תהיה גאה במדיניות הכלכלית שלך, כמו שאני גאה במורשת מרוקו. חברים, משפט אחד של כל אחד. אני בעד שכל השרים בממשלה הזאת יתכתשו כל היום עם עיתונאים בטוויטר, פחות נזק. כן, עורך הדין אילן בומבך. טוב, תמיד שרי אוצר מתכתשים עם כתבים, אנחנו זוכרים את ארידור בשנות ה-80, הייתי אז ילד, אבל הוא התכתש עם אלישע שפיגלמן, זה דברים שקורים, מופתעים, אומרים איך יש להם זמן. אבל מה עם המרוקאית, חבר הכנסת, השר לשעבר יזהר שי, אצלנו אומרים חשומה, אתה שר אוצר, איך יש לך זמן לצייץ את זה? אני לא רואה את זה בבדיחות דעת, זאת אמירה על סף הגזענות, שאני לא חושב שיש לה מקום, ולגבי ההבנה שלה מול שלו בכלכלה, בואי. כבודו במקומו מונח, הוא יכול ללכת לקרן מרציאנו וללמוד את השיעורים רבים וטובים, ואז להשתפר בדברים. הוא יכול ללמוד ממנה גם בעיקר איך עובדת הנדסת תודעה, כי הוא באמת תפס אותה על חם. כשהדולר נחלש, אז לא מדווחים, וכשהשקל עולה, אז מדווחים שהדולר נחלש, והוא תפס אותה, וזה מה שהרגיז אותה. וכל הנושא של ההערה של משפט במרוקאית, אני לא חושב שכל דבר זה גזענות. לא כל דבר. כן, הוא מספר על הפולקלור שלה ועל השיטתיות שלה. למה שיטתיות? כי היא עושה את זה כמה פעמים. זאת הזהות שלה, היא מביאה אותה למסע. אחלה. טוב, תודה רבה. תודה רבה. זה לא קשור לגזענות. משפט אחרון קצר, חברת הכנסת מרב כהן. ולהגיד, מתעסקים בדברים הלא נכונים. אנשים אין להם כסף ששלם את המשכנתא, הריבית עלתה, יקר בסופר, תתעסק בזה, שר. תודה רבה, חברים. גם נגיד שכשיוצאים לפרסומות או כשמראים איזה הקלטה, אז אתם כולכם חברים ו... עם אחד אנחנו, נכון? אז הכל בסדר. זה גם הנדסת תודעה. עכשיו אנחנו עם הנושא הזה, האם גם אתם חולמים להיות מיליונרים? אסור לכם להחמיץ את הסדרה החדשה שעולה הערב על המסך אצלנו בכאן 11. שישה אפסים, מה קורה לאנשים שסכום עצום של כסף נופל עליהם בהפתעה, בקרוב גם אצלי אולי. שני קליין, שלום. טוב, סבבה, אני רוצה לדבר עם מישהו מעלייך. אני רוצה שיבוא לפה מישהו עכשיו. מה לי, מה יש לך? מה יש לי? אני רוצה את הכסף שלנו, מה מיות? חודשיים זה אחרי החתונה. אז מה? לא, זה לא חוקי מה שהם עושים. מה זה עוד חודשיים? זה חוצפה. איפה הסיגריות? לאיפה אתה הולך? לא יודע, אני צריך אוויר, אני לא יכול... אמן, די. תראה מה כתוב בשתיים. מה אכפת לי מה כתוב בשתיים? אם אתם לא רשומים כנשואים את תעודת זהות, אז כן, אתה יכול ללכת. יופי, סבבה. יאללה, הייתי תות. אבל שתדעו שאם רק רותי עושה את הסדנה, רק רותי תקבל את הכסף. הוא הגיע ישירות לחשבון שלה, על שמה שהיא נתנה בתחילת הסדנה. אומרים ערב טוב לרותי. הלו, ישני קליין, המאממת. ערב טוב. ערב מעולה, אני, מה זה ערב מעולה? אני מתהפכת לי הבטן מהבוקר. את בהתרגשויות לקראת העלייה של הסדרה הערב. אני באמת מרגישה כאילו זה הלידה שלי, כאילו החתונה שלי מתקרבת. מה זה הדבר הזה? זה נורא מוזר. אני גם רואה שלבש לבן, אז בכלל את נערכת כמו שצריך לתפקיד המאורסת. אני עדיין שומרת על התוהר שלי. אני חייבת להגיד שאני לא חושבת שיש ישראלי שלא השתעשע ברעיון של לזכות בפרס הגדול במיליונים רבים. כולם חושבים שזה ישר מזמן לחיים איזה חיים של דבש, תותים וסילן, אבל אופ, עשיתם טוויסט בסדרה הזאת, ספרי לנו. האמת שלא אנחנו עשינו את הטוויסט, אנחנו עשינו תחקיר, ומסתבר שכמעט 90% מהאנשים שזוכים בסכומים גדולים במהלך חייהם,
פושטים רגל באיזשהו שלב ומאבדים את הכסף הזה. אז אני חושבת שבאמת יש משהו נורא מאיים פתאום בשינוי כל כך גדול, בכסף שהוא בכמויות שלא חלמנו עליהם, באמת. ונראה לי שהתחושה היא שאפשר לגייץ ולגייץ ולגייץ ולתת ולתת ולתת, והכסף לא ייגמר. לא יודעת אם הורדת לי את החשק לזכות במיליונים, אני חייבת להגיד. התחלת, אבל לא לגמרי, כן. אז מה שבעצם הסדרה עוסקת בזה, כבר אפשר לספר, שלפני קבלת הכסף יש תלאות לא פשוטות. כן, בעצם הסדרה מדברת על תקופת זמן של 8 שבועות, ששת הזוכים, שזה אני ואופר חיון, שזה אמיר הרוס שלי, וליאורה וברבא, שהם זוג קיבוצניקים, ורותם קיינן, ואלישה בנאי, והמטפלת שלנו רוני דלומי. ובעצם ה8 שבועות האלה זה מתרכזים בסדנה הזאת, ובמה שקורה לכל אותם אנשים שעוברים איזשהו שיעור בחיים, אבל השאלה אם צריכים ליישם אותו בחיים שלהם, וגם, זה נורא מעניין, אבל זה לא תלוי רק בבן אדם שזכה, זה גם תלוי בסביבה של הבן אדם שזכה. כסף יכול לעורר לא רק אצלנו דברים, הוא גם יכול לעורר אצל מי שלידינו דברים. אני נורא סקרנית ממה יחשבו. טוב, אני אחזיק לכם אצבעות ואצפה כמובן. שני קליין, תודה רבה שבאת לאולפן שלנו, ושיהיה בהצלחה. תודה לך. ועד כאן תוכניתנו, מחר ב7, תהיה כאן לא אחרת מאשר איילה חסון, מיד אחרינו תחזית מזג האוויר ביום הטרופי הזה, וכותרות חדשות הערב עם מיכל רבינוביץ'. ערב טוב לכם ולהתראות.